אני מבקש לפנות לאחינו היקרים, גם השוטרים וגם החרדים. לאחרונה אנחנו עדים למראות קשים כאילו שמדובר בשני אויבים. לשוטרים אני רוצה לומר, מעבר לבגדים הכהים נמצא אדם שיש לו רגשות. יש לו אישה וילדים שהוא אוהב, הוא בן אדם כמוך. יש לו יצרים בדיוק כמו כל אדם אחר, אבל הוא בוחר לחיות בדרך מסוימת שבזכותה הוא נקרא חרדי, על שם הפסוק בישעיהו פרק סמכבר, שמעו דבר השם החרדים אל דברו. הילדה הצנועה הזו שלפניך, לבושה חצאית, בשונה מבטחה שמתלבשת אחרת, אבל היא ילדה. יש לה לב ורגש בדיוק כמו בטחה ואחותך הקטנה. וכך גם הילד שנגרר בגסות לרכב רק בגלל שיש לו פאות, דבר שלעולם לא היה קורה לילד חילוני בתל אביב. האישה המבוגרת שנעזקה והתקשתה לשתות יכולה להיות אימך, גברתי השוטרת הצעירה. אם היית רואה את אימך בלי מסכה, היית עוזקת אותה או עוזרת לה ברוך. ומי שהשליך והטיח לארץ את החרדי במאה שערים, אם היית יודע שהוא עורך דין כפי שהתגלה לבסוף, היית מטיח אותו? ואם הוא לא עורך דין, הוא לא אדם? רבותיי, אנחנו אחים, לא אויבים. ולחרדים אני רוצה לומר, השוטר הזה שקראת לו נאצי, ייתכן מאוד שבמזרח ירושלים הוא זינק מול מחבל מתוך אהבת ישראל, סיכן את חייו כדי להציל את חברו. ייתכן שסבו נהרג על קידוש השם בשואה, ואפילו מסר נפשו כדי להניח תפילין או לתת מלחמו לחברו שלא ימות. אז אתה קורא לו נאצי? אל תתפלא שגרמת לו למבטי אש של שנאה בעיניים. השוטר שעומד לידו והיקה אותך כשהשלחת אבן או ביצה לעברו, או כששמע כשקראת לחברו נאצי, הוא אחד מהבחורים הרבים שאנו פוגשים בשיעורים, בסמינרים ברחבי הארץ. ייתכן שהוא כבר שומר כמה שבתות, מתחיל להתחזק כשכל המשפחה כנגדו, אבל הוצאת אותו מהכלים, ובערב הוא לא ידע אם מתאים לו כל ההתחזקות שהתחיל בה. השוטרת שנראית אכזרית היא קורבן ההסתה התקשורתית כנגד היהודים הנאמנים לבורא עולם. היא לא מכירה את היופי ואת הטוהר שביהדות, אז במקום להראות לה דוגמה אישית של דרכי נועם, צועקים לעברה שיקצה. קיצוניים יש בכל קבוצה, בין אצל השוטרים ובין אצל החרדים. יש שוטרים אלימים ויש חרדים אלימים. יש שוטרים בעלי לב רגיש ויש חרדים בעלי לב רגיש. צריך לזכור ששוטר מעצם תפקידו אוחז בידו שוט, לכן הוא נקרא שוטר. רק יש לו את האות רש בסוף כדי להזכיר לו, תפעיל את הראש, אל תמהר להשתמש בשוט. גם שוטרי ישראל בזמן משה רבנו ובית המקדש לא תמיד היו נעימים לציבור. אבל כולם ידעו, זה מה שנגזר מעצם תפקידו של השוטר להשליט סדר ציבורי, רק שעליו מוטלת החובה כמובן להיות עם חשיבה, עם שיקול דעת, לדעת כיצד להתנהל בכל מצב. בפרט כשרואים את האפליה הגדולה הזו, מול ציבור כזה מתנהגים כך, מול ציבור אחר מתנהגים אחרת. לא ייתכן שלאדם זה בלי מסכה, בגלל שיש לו מראה של לבוש כהה וחרדי, יבואו אליו באלימות, ואחרים, כשלבושים אחרת, יבואו ויגישו להם מסכות ויסבירו להם כיצד להתנהל. חייב להיות שוויון בעניין הזה מתוך אהבה ואחדות ודאגה לעם. בואו נחזור לימים היפים של סביבות פסח, כאשר בבני ברק הוציאו יין ומזון וממתקים לשוטרים, לחיילים שהיו ברחובות, שידעו הם באו כאן לשמור על הסדר, לטובה, להגן על כולם מהנגיף. זהו קידוש שם שמיים. רק כך מקרבים ומאחדים. בימים האלה, ימי בין המצרים, חרבה ירושלים. בזמן העבודה על סדרת ארכיאולוגיה תנכית, כשנכנסתי לפרטי המאורעות של אותה תקופה קשה, היה מזעזע לראות שמה שקורה היום היה גם אז. היו קבוצות שונות בעם ישראל, קבוצות ששנאו זו את זו. היו קבוצות של דתיים ברמות שונות, ביניהם קיצוניים מאוד. והייתה קבוצה של מתנגדי הרבנים, אפילו כאלה שנקראו בריונים. כל צד היה בטוח בצדקת דרכו והם נלחמו אלה באלה. וכשניסו להתאחד מול האויב הרומאי, כבר היה מאוחר וכולם נהרגו. גם היום יש לנו אויב משותף שקוראים לו קורונה, או איראן, או חמאס, או חיזבאללה. אסור לנו לריב בינינו. בואו נכבד איש את רעהו, גם אם השקפותינו שונות. השוטרים הממונים על החוק יעשו את תפקידם מתוך רגישות וכבוד לכל אדם באשר הוא. והחרדים יכבדו את אנשי החוק כאשר הם עושים את תפקידם כראוי, ועושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל.